בוקר טוב, גדעון. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב לכולם. טוב, קודם כל אני חייבת לפתוח ולומר שמקרוב, עכשיו שאנחנו יושבים פה, אתה לא נראה כזה מאיים. למה האנשים החזקים ברחוב בלפור כל כך פוחדים ממך? עושים חוק על השם שלך, איזה פוט שהיה, לא היה. אני רק קוראת עיתונים. ראית שוויתרו על החוק. כן, אבל לא... לא בבחירה. מה כל כך... מה אתה מתכנן בליכוד? איזה מהפך? מתכנן להתמודד, לבקש את אמון חבריי, לחזור ולייצג אותם, כפי שנתנו לי 4 פעמים בעבר, בפעם החמישית. על מה אתה בונה? זה קצת ללכת עם הראש בקיר, כשבטח יש נגדך רשימות חיסול. למה לא לעשות כמו מי שישבה פה קודם על הבמה ולהקים מפלגה משלך? זה בטרנד. ליכוד זה הבית שלי, אני מאמין בדרך של הליכוד. אני לא מאמין בפוליטיקה של רסיסי מפלגות ושל ניידות בין מפלגות. אני מאמין במפלגות גדולות שדרכן אפשר להשפיע, ולא שיניתי את דעתי גם כשהודעתי לפני 4 שנים. שאני לוקח פסק זמן, הדגשתי, אני נשאר חבר התנועה, מאמין בדרך של התנועה. בסך הכל עשיתי דבר שלפוליטיקאים אחרים קשה לעשות, וזה להיפרד מכיסא, להיפרד מתפקידים, אבל לא להיפרד לא מהדרך ולא מהאמונות שלי. אז אתה חושב בעצם שמה שהמהלך של הילד שקט ונפתלי בנט וגם בוגי יעלון, המפלגה שלו, זה מאיים על גוש הימין, זה יכול לפצל אתכם, לעשות בדרך כלל מה שקורה לשמאל? כולם היו בליכוד בעבר. הייתי שמח אם כולם היו בליכוד גם היום, כי מדובר באנשים טובים. כל אחד קיבל את ההכרעה שלו, צריך לכבד את ההכרעה של כל אחד. אני מאמין בדרך אחרת. אם יש בחיים בכלל וגם בפוליטיקה יש חילוקי דעות, יש לפעמים אתה צריך לעמוד על דעתך, זה יכול להיות כרוך במאבק, אבל גם המסגרת היא חשובה. היא לא קדושה, היא חשובה. בוא נסתכל על המערכת הפוליטית, כמה מפלגות יש במערכת הפוליטית שלנו. יותר מדי. זה קשה מאוד להקים ממשלה, כמי שהיה הרבה מאוד פעמים במשאים ומתנים קואליציוניים. זה קשה מאוד לקיים ממשלה שיש כל כך הרבה פרטנרים, כל אחד עם גישה אחרת ועם אינטרס אחר, ולכן אני חוזר ואומר, אני מאמין בפוליטיקה של מפלגות גדולות, ולא של רסיסי מפלגות. אז אתה צופה שיעלון יחבור בסופו של דבר לליכוד, או בני גנץ, מה איתו? אתה נפגשת איתו, אולי תגלה לנו את סוד המדינה הכמוס, מה הדעות שלו? הוא מתאים לכם? היית רוצה לראות אותו במסגרת הגדולה של הליכוד? לא נפגשתי איתו. כלומר, נפגשתי איתו כאשר הייתי שר בממשלה, והוא היה רמטכ"ל. אבל בשבועות האחרונים. אבל לא נפגשתי איתו בכל התקופה האחרונה. אם הוא מקיים את השיחות שלו, שהוא אומר, אני לא שולל אפשרות של חבירה, נניח, למפלגה של לפיד, כנראה שהוא לא שייך לצד שלנו, בוא נאמר. הוא כנראה לא בצד שלנו. אם הוא היה בצד שלנו, אז הוא היה מקיים את השיחות איתנו. אבל בוא נמתין בסבלנות. אני חושב שאדם שהולך לחיים ציבוריים, וקודם כל אני מכבד מאוד את בני גנץ כאדם שכל חייו במדים תרם לביטחון המדינה, וחושב שצריך להעריך שאנשים עם יכולות, עם ניסיון ועם רקורד נכנסים לחיים הציבוריים, שזה לא דבר קל. אז Having saying that, צריך שלאדם תהיה תעודת זהות ברורה מה עמדותיו בכל הנושאים, המדיני, הביטחוני, הכלכלי, החברתי, וזה צריך להיות ברור לציבור. הציבור הוא, אני לא מאמין בבחירה שבה הדברים האלה לא ברורים. אז איפה אתה עומד? איזה תיק אתה היית רוצה בממשלת נתניהו הבאה? אני לא עוסק בדבר הזה.
משני טעמים. הטעם הראשון, שאני קודם כל צריך להיבחר. אבל חוזים לך מקומות, חוזים זה הפרשנים, אני זה שצריך להיבחר. אז קודם כל, אני צריך להיבחר. דבר שני, הליכוד צריך לנצח בבחירות. גם זה לא בכיס, להערכתי, תהיה לנו מערכת בחירות קשה. ואני בוודאי עם חבריי אפעל, כדי שהליכוד ירכיב גם את הממשלה הבאה. אחרי ששני הדברים האלה יקרו, אני אתפנה לחשוב על השאלה הזאת, וגם זה מעמדה של ניסיון, כי מהניסיון שלי בחיים הפוליטיים, אתה תמיד מקבל את התיק שלא תכננת לקבל. אבל אתה... בשביל מה... אני הייתי בטוח שאני אהיה שר משפטים ב-2009, למזלי קיבלתי תיק החינוך. סיימתי עוד פעם מקום ראשון בפריימריז, לקראת בחירות 2013, ביקשתי להישאר בחינוך. חשבו שאני בקש שדרוג, רציתי להשלים את העבודה בתיק החינוך. מפלגה אחרת טבעה במסע ומתן הקואליציוני תיק החינוך, מוניתי לשר הפנים, גם לטובה, כי עשיתי רפורמות גם בתחום הזה. לכן הערך של להצהיר על שאיפותיך, בוודאי בשלב הזה הוא... אבל איך תוכל לעבוד עם נתניהו? יש ביניכם כל כך הרבה דם רע, זה כמאמר הציטוט האלמותי בסנדק, תחזיק את אויביך הקרובים יותר, אתה בונה על תיק רציני מהשיקולים האלה? עבדתי עם נתניהו מצוין בעבר, ואוכל לעבוד איתו מצוין בעתיד, גם במערכת הבחירות וגם למען המדינה. בפוליטיקה מה שקובע זה הדרך והמדינה. כל אחד צריך, אנחנו לא נכנסים לאיזה מקום שהוא מאופיין במועדון חברים, אלא בתפיסות משותפות ומאבק על הדרך של המדינה, ולכן מבחינתי, כמו שאמרתי קודם, אין שום קושי. אתה הזכרת קודם שרצית את תיק המשפטים, אתה גם עורך דין בהשכלתך, אם אני לא טועה. רציתי ב-2009. כן, אז כן, עכשיו זה תפוח אדמה לוהט. איפה עובר הקו האדום שלך מבחינת נתניהו והחקירות? מתי הוא צריך לעזוב את הזירה הפוליטית? קו האדום שלי עובר בדיון תיאורטי שפוגע בזכות של אדם להליך הוגן. לכל אדם, כולל לראש הממשלה, יש זכות שגורלו לא יוכרע, לא על גלי האתר ולא בכיכרה של עיר. לפי שעה אין שום החלטה, ואני מסרב לקחת חלק בדיון תיאורטי שפוגע בעיניי בזכויות הכי מהותיות של אדם, והזכות להליך הוגן היא חלק משלטון החוק. אבל בכל זאת יש בעברך חוקים שקשורים לסדר דין פלילי, אתה מבין בנושא הזה, מתי תיאורטית ראש ממשלה מכהן צריך להתפטר בכתב אישום, כתב אישום אחרי שימוע, פסק דין חלוט כמו שהזכירה פה שרת המשפטים, אם אנחנו לא מדברים על נתניהו, נגיד אולמרט. אפנה אותך לתשובתי הקודמת. טוב, אז לא שכחת את הפוליטיקה. לא יודע, נראה. טוב, אז בואו באמת נדבר על השאלות הלא פופולריות באמת שפחות נשאלות לצערי הרב במערכת הבחירות הזאת ובדרך כלל במערכות הבחירות האחרונות. מה בעצם השקפת העולם שלך? איזה שינויים אתה רוצה לחולל במדינה הזאת? באיזה תחום? בואו נתחיל בתחום הכלכלי, כי אנחנו בכל זאת בכנס כלכלי. תחום הכלכלי, הדבר החשוב ביותר שיכול לתרום גם לצמיחה, גם לעלייה בפריון, גם לירידה ביוקר המחיה, זה מלחמת חורמה בבירוקרטיה ובדרגולציה. בעניין הזה הביצועים הרבה יותר חלשים מההצהרות, ולא התקדמנו בעניין הזה. המגזר הפרטי והמגזר העסקי קורע תחת נטל מוגזם של רגולציה ובירוקרטיה. צריך להקים מטה לאומי למאבק בבירוקרטיה, שקודם כל יעבור על כל רגולציה חדשה ויבטל רגולציה מיותרת. זה ברמה הכלכלית הדבר מספר אחד הכי חשוב היום. זה חוק סקירת המרכולים בשבת, זה לא עוד בירוקרטיה, למה לא לאפשר לאנשים את חופש הפעולה לפתוח בשבת את העסקים שלהם? קודם כל זה נושא כל כך מורכב ש... אני אפילו מתרשם שאת לא בדיוק יודעת מה אני החלטתי. כי אני באותה החלטה שדיברתי עליה, התארתי למשל לפתוח את מתחם התחנה, מתחם נמל יפו, מתחם נמל תל אביב,
חנויות נוחות בתחנות דלק, הערכת שעות פתיחת בתי קפה. יש שאלה אמיתית, האם כל העסקים צריכים להיות פתוחים ביום שבת, ללא הגבלה וללא קריטריונים, המשמעות אובדן יום המנוחה השבועי. השקפת העולם שלי אומרת שני דברים. אחד, כל אחד רשאי לחיות ולבלות בסוף השבוע, כולל בשבת, על פי אורח חייו. זה אומר, קולנוע, תיאטרון, מוזיאון, בית קפה, פאב, מסעדה. אבל מה עם שופינג? שתיים, צריך לשמור על יום מנוחה שבועי כנכס שכל מדינה תרבותית מפותחת שומרת עליו. צריך למצוא את האיזונים הנכונים ביניהם. לצערי, במדינת ישראל, רוב האנשים הפוליטיים לא היה להם אומץ לעשות את מה שאני עשיתי, דהיינו, לקבל החלטות, וכתוצאה מזה, כל שבוע יש משבר חדש, פעם על הרכבת, פעם על הכדורגל, פעם על המרכולים, צריך ללכת לאמנה חברתית חדשה, כי הסטטוס כמו שהיה בעבר, הוא לא באמת קורה בשטח, ובאמנה החברתית הזאת, למשל, בנוסח, אמנת גביזון מדן, לקבוע את האיזונים הנכונים בין שני הערכים החשובים שתיארתי קודם. תודה רבה, גינוסר, בהצלחה. תודה רבה. במערכת הבחירות.